בחצות, מפסיקה לרצות לחיות, והשמלה בארון לא מגוהצת, 3 בלילה בא לבכות, משמות הן רק זולות. מי אמר שזוהי עבודה זוהרת? זה לא בטוח הנהג, האם כדאי בכלל לרדת? חוששת, הוא נראה לי קצת חופר, מעדיפה פה לוותר, ואוזניות אני חובשת. לא מתחנפת לאפרסר ולא מקבלת את השש, איזה 6, אולי 3 בקושי, בידי אמרו שהיא ממש לא עשירון עליון, אולי תחתון נבן יעוף המסופות. מגיעה פה לשקף, חזור זה פרי, איזה כיף, והנה בגר ביון רכבת, מטבח קטן 2 מחלישות, ההוא בצ'רלי זיכרונות, מרגישה שיעשה לי סרט, הקבינה מלאה והיא דורשת ודורשת, אותי גומרת, פותחת את המגלשה, בועטת את המנקה, ואז ביורדינג מחייכת. לא מתחנפת לאפרסר ולא מקבלת את השש, איזה 6, אולי 3 בקושי, בידי אמרו שהיא ממש לא עשירון עליון, אולי תחתון, ובכניסה לבית מלון כל מה שבא לי פה זה רק לישון, איזה לישון רובי עומד בדרך, את היד הוא לא עוזב לי, אלק מסתכל על השעון, אכלת ראש רוצה לחזור לאווירון. לא מתחנפת לאף פרסם ולא מקבלת את השש, איזה 6, אולי 3 בקושי, בידי אמרו שהיא ממש לא עשירון עליון, אולי תחתון, ובכניסה לבית מלון כל מה שבא לי פה זה רק לישון, איזה לישון רובי עומד בדרך, את היד הוא לא עוזב לי, אלק מסתכל על השעון, אכלת ראש רוצה לחזור לאווירון, רוצה לחזור לאווירון.